אני הכרתי אנשים אינטליגנטים בצורה קיצונית, שלא היה להם אפילו טיפה של היצירתיות של להבריק רעיונות. אנשים שהיו בסקאלה של, לפחות מועמדים לנובל, שאתה מסתכל על הקריירה שלהם, ואני כמדען יודע לפתוח את המאמרים שהם עשו, ואני רואה, לא היה להם רעיון אחד מקורי משלהם. הם לא גנבו רעיונות, אלא מה? הם זיהו פוטנציאל ברעיון של מישהו אחר, כמו שאדיסון זיהה את הפוטנציאל בקוריוז של הנורה, והם פיתחו אותו הרבה מעבר למה שמישהו יכול לחשוב. אתה יכול להישאר עם המושג יצירתיות במובן הכי צר שלה, אבל זאת בחירה. אני אומר, בוא נסתכל רחב יותר, בוא נסתכל האם בן אדם יכול לתרום רחב יותר, לא חייב להיות בשביל זה אינטליגנט. מה זאת אומרת, אתה שואל אותי אם כל אחד יכול להיות יצירתי. יכול להיות שאחד הילדים שיושב בכיתה משועמם, הוא ילד שהוא יהיה איש שיווק מבריק, הוא ילד שהוא יהיה בן אדם שמבין, יודע לקשר בין האנשים הנכונים, שזה דבר קריטי בעסקים וכו'. רוב האנשים חושבים שהם יצירתיים, אבל אם שואלים אותם אם הם יצירתיים, הם יגידו שלא. בשביל לברר את סוגיית היצירתיות ומה היא באמת כוללת, הבאנו את פרופסור דוד אייזנברג. שלום. שלום, שלום תמיר, איזה כיף להיות פה. אז יש לך תואר קצת ארוך, אתה ראש המעבדה לאלקטרוכימיה ואנרגיה בטכניון, ומגיש הפודקאסט המדע מחפש משמעות. נכון, ובאמת, אז זה אומר שככה, קודם כל אני באמת מדען. יש לי קבוצת מחקר, 10 חוקרים במעבדה, ואנחנו חוקרים דברים בתחום האנרגיה נקייה והמתחדשת, אבל גם בפודקאסט אני מסתכל על נושאים שמסתכלים רחב יותר. ויצירתיות זה אחד הנושאים שבאמת מאוד פרדוקסליים, כי זאת מילה שכולנו מבינים. יש מילים כאלה שאנחנו, כל אחד מבין את המשמעות שלהם בקירוב ראשון, וכשמתבוננים בהם קצת זה נהיה לא ברור. כששואלים בן אדם אם הוא יצירתי, רוב האנשים קצת נזהרים מלענות כן. והסיבה זה שהם משווים את עצמם אולי לאיזושהי הגדרה של יצירתיות. אבל בלב אני חושב, באמת ששיחות בעיניים סגורות, רוב האנשים אומרים כן, אני יצירתי, הנה פתרתי בעיה פה, מי אמר שיצירתיות זה רק ככה? אז באמת מי אמר זו שאלה חשובה. באמת שאולי אני אתחיל בסיפור. אחד הסיפורים הכי קלאסיים על היצירתיות הקלאסית. בעצם מה זה יצירתיות קלאסית? זה איך אנחנו מבינים את המילה הזאת במובן הכי פשוט שלה? הברקה. יצירתיות זה יכולת להבריק הברקות, שתקפוץ לך, פתאום תוצאת נורה מעל הראש. רגע אחד אתה לא יודע, ורגע אחד הרעיון נמצא. אולי אחד הסיפורים הכי מפורסמים על הנקודה הזאת, זה הסיפור על המצאת האנטיביוטיקה. אלכסנדר פלמינג היה מיקרוביולוג אנגלי, והוא חקר חיידקים, ויום אחד, אני מספר את הסיפור הזה עכשיו בצורתו הקלאסית המקוצרת, ואחר כך ננסה לשבור את המיתוס, להפריך את המיתוס. אז פלמינג נסע לחופשה והשאיר אחריו כלים לא שטופים, הוא בעצם השאיר את כל הצלוחיות עם החיידקים עומדות על השולחן ונסע. כשהוא חזר אחרי כמה שבועות, הוא גילה בלגן גדול, ובתוך הבלגן הזה הוא ראה שהצלוחיות של החיידקים שלו זלגו החוצה, החיידקים התרבו ויצרו פילמים שלמים ויצאו אפילו מחוץ לצלוחיות, חוץ מצלוחית אחת. הנה הוא מתקרב הרגע של הנורה שנדלקת, הוא ניגש לצלוחית הזאת, הוא ראה שבצלוחית הזאת החיידקים בחצי שלה מתו, ואז הוא ראה משהו מעניין. הוא ראה שבאותו אזור שהם מתו, גדל עובש. פום, נורה נדלקת לו מעל הראש, פלמינג אומר, מה אם העובש הורג את החיידקים? לוקח את העובש, ממצא ממנו את הכימיקלים שלו, לעובש קוראים פניצילום, מכין ממנו כימיקל בשם פניצילין, וככה הומצא האנטיביוטיקה המודרנית, לילה טוב ילדים. זאת אומרת, ככה מספרים את הסיפור הזה. עכשיו, מה שמעניין במיתוס הזה, זה שהוא באמת קרה, אבל זה ממש לא כל הסיפור. כי מסתבר שאותו רגע של הברקה, היה הרבה מאוד דברים רלוונטיים לפניו והרבה אחריו. קודם כל, מה שהיה לפניו זה שפלמינג חיפש את הרגע הזה. זה לא הפעם הראשונה שזה קרה לו. 6 שנים לפני כן קרה לפלמינג כמעט אותו דבר. הוא היה במעבדה, הוא רחל מעל צלוחית, טפטפו לו דמעות או רוק, ההיסטוריה קצת מעורפלת בנושא הזה, טפטף לו משהו לתוך הצלוחית, וראה שהחיידקים באותו אזור מתו, והוא גילה שבאמת יש אנזים בשם ליזוזים אצלנו בנוזלים שיכול להרוג חיידקים. זאת אומרת, אפילו כשהוא גילה בסוף את האנטיביוטיקה, את הפניצילין, העוזרת מעבדה שלו אמרה לו, דוקטור פלמינג, כמו שזה קרה לך כבר. זאת אומרת, בשביל להגיע לרגע יצירתיות, הוא היה צריך הכנה ורצון וניסיון לחפש אותו. יתרה מזאת, אם פלמינג היה עוצר שם, איך שסיפרתי את הסיפור הזה, הנה גילינו את הפניצילין, היה לטוב ילדים, אז לא היה לנו אנטיביוטיקה, או לפחות עשרות שנים עוד לא היה לנו אנטיביוטיקה. למה? כי הוא עשה מה שפרופסור טיפוסי עושה, ואני יכול להעיד, אנחנו מגלים משהו, בדרך כלל אנחנו כותבים מאמר, וממשיכים הלאה, למאמר הבא. וזה מה שהוא עשה, הוא כתב מאמר, הוא כתב, גיליתי את החומר, הורג חיידקים, לא בדקתי אותו על בני אדם, לא בדקתי אותו על עכברים אפילו, ולדעתי אי אפשר להכין אותו בכמויות גדולות. זאת אומרת, הוא אמר שהרעיון הזה הוא רעיון לא טוב אחרי שהוא גילה אותו. והיו צריכות לעבור 12 שנים, עד שבאו 2
פליטים מגרמניה שהתגלגלו לאנגליה, שזיהו את הפוטנציאל של הרעיון הזה, והם בעצם עשו ממנו הכל. הם פתחו במרתף של המרכז הרפואי, מרכז לגידול של העובש הזה, והם הצליחו למצות מתוך העובש הזה את החומר בכמויות גדולות. הם בדקו אותו ראשונים על עכברים, הם בדקו אותו ראשונים על בני אדם, הם קבעו מינונים, בזכותם בעצם יש לנו אנטיביוטיקה. אז אתה אומר, אוקיי, הרגע של היצירתיות של פלמינג הוא רגע קריטי, אבל היה לפני והיה אחרי, וזה בעצם מביא אותנו לשאלה גדולה יותר של מהי יצירתיות. זו, השאלה אם יצירתיות זה באמת רק היכולת פתאום שתדלק נורה מעל הראש, או היכולת להוציא לפועל דברים, שזה כבר ממש לא נשמע לנו יצירתיות. זה שיש שני אנשים שקראו מאמר ואמרו, אוקיי, אולי בדרך מהרעיון, נגיד, מהתגלית של הפניצילין, ועד להביא את זה למוצר מסחרי, אולי גם יש הרבה שלבים בדרך של תגליות, של איך אני משווק את זה, זה גם עולם השיווק מלא ביצירתיות. לגמרי, לגמרי. אני חושב שההתבוננות הרחבה על יצירתיות, זה לחשוב על איך אני, אם אני יצירתי, איך אני מביא את היצירה שלי אל העולם בפועל. איך אני גורם שהיצירה תצא ממני ותגיע לאנשהו. פלמינג היה יצירתי במובן מאוד צר. היצירה שלו לא יצאה אל העולם, היה צריך עוד אנשים יצירתיים לאורך הדרך שישלימו אותו. זאת אומרת, ביצירתיות אני צריך שכל הכוחות שלי יבואו לידי ביטוי, אבל גם אני צריך למצוא את השותפים הנכונים. גם דוגמה אחרת מצוינת לזה, זה, שנייה, אני אשאל אותך, חידה, בוחן פתע, לא חשבת על זה. מי המציא את הנורה? אדיסון. או סבבה. אז אנשים מתחלקים בתגובת בטן שלהם בין אדיסון לבין, רגע, שמעתי שזה לא אדיסון, אבל אני לא סגור על זה. אז זה באמת אנשים מתחלקים. למה יש את הבלבול הזה? כי, בוא נבדוק מי המציא את הנורה. את הקונספט של נורה, את החוט להט שמאיר אור, גילו בערך 70 שנה לפני שאדיסון נולד. את הפטנטים הראשונים על נורה כתבו איזה 20 שנה לפני שאדיסון נולד. אז אמרנו, סגרנו, אז אדיסון לא המציא את הנורה. מצד שני, אותם פטנטים ראשונים תיארו את המתקן, הוא היה דומה למה שאדיסון עשה אחר כך, אבל זה היה מתקן שהיה קוריוז, משהו חמוד כזה שאתה יכול להסתכל עליו, נורה נדלקת, זוהרת 10 שניות, 20 שניות ונשרפת, זהו. אף אחד לא חשב על זה כעל פתרון לתאורה. אדיסון אמר, זה משהו שיש לו פוטנציאל, והוא עשה הכל, האופן שבו הוא עשה את זה, הוא פשוט לא יאמן, כי הוא חשב על כל צד של התהליך. צריך את הזכוכית, הוא פיתח שיטות חדשות לפתח זכוכית. צריך שבפנים יהיה ואקום, הוא המציא משאבות חדשות כדי לעשות ואקום. צריך את החוט להט, הוא ישב עם העובדים שלו, היה לו צוות של עובדים במעבדת המחקר התעשייתית הראשונה בעולם, והוא בדק בין 6,000 ל10,000 חוטים שונים. חוט במבוק מפוחם שעה, חוט במבוק מפוחם שעתיים, חוט מסיב כזה, חוט מסיב כזה. בדקו אלפי חומרים שונים עד שמצאו את החומר הנכון, שגם מוליך את החשמל, וגם זוהר, וגם לא נשרף, וכל הדברים האלה. יתרה מזאת, הוא לא הסתפק בלשפר את הנורה. הוא אמר, איך אנשים ישימו נורה בבית? איך אנשים ישתמשו בתאורה בבית, אם אין להם בבית חשמל? אז הוא הגה את הרעיון של רשתות חשמל. מה שאנחנו חושבים היום כאן מובן מאליו, הוא המציא את זה, הוא אמר, היא תהיה תחנת כוח, היא תייצר חשמל, נעביר חשמל בקאבלינג, כמו שבאותן תעלות שהיום אנחנו מעבירים גז וכל הדברים האלה. אנחנו רוצים שהנורה יהיה אפשר להחליף אותה, אז צריך איזה דרך לחבר אותה בקלות. הוא ראה ג'ריקן של קרוסין אצלו במעבדה, שהוא איתו ישתמש לעששית, אז הוא אמר, הנה, יש שם מכסה מתברג, נעשה שהנורה תהיה מתברגת. זאת אומרת, הבן אדם הזה לקח את אותה הברקה, את אותו קוריוז, שבלעדיו היה נשאר קוריוז, והוא פתח אותו לכל הכיוונים, ובזכותו יש לנו נורות. אז עכשיו אני שואל אותך, מי המציא את הנורה? או, אפשר לשאול את זה, מי היה באמת בעל הכינוי יצירתי, כי על זה השיחה. נכון, מי... אולי גם, אולי גם וגם, זאת אומרת, השאלה אם יצירתיות זה רק ליצור, או זה גם לחבר שני דברים שהם כאילו לא קשורים ביחד, הברגה של ג'ריקן קרוסין, יחד עם הנורה החדשה שאני רוצה שיהיה קל להחליף, ולא יהיה צריך להזמין חשמלטור, אוקיי, מצאתי את השילוב המנצח. אז אתה נוגע בנקודה מאוד מעניינת. בעצם אתה העלית דברים כמו האם לחבר רעיונות אחד לשני זה יצירתיות, או האם לשווק דברים זו יצירתיות, ובעצם אפשר לחלק את התהליך היצירתי, גם שכל מוצר עובר, בין אם זה מוצר או רעיון, וגם את התהליך בתוכנו לסדרה של שלבים שבגדול נחלקים לשלוש. יש את היצירתיות כשהיא עדיין בשכל שלנו, יש את היצירתיות כשהיא מפעילה את הרגשות שלנו, ויש את היצירתיות כשאנחנו באים, יאללה, זהו, עכשיו אני יוצא עם זה לפועל. אז דברים כמו לחבר דברים לא קשורים, כמו לשים את הדימוי הנכון שיעזור לי לחשוב יותר טוב, זה עדיין בשלב השכל. אחר כך צריך גם הפעלה רגשית ואת כל שאר הדברים האחרים, ובכל השלבים האלה צריך יצירתיות. אני רוצה דוגמה למשל, יצירתיות רגשית. למה? איפה צריך רגשות ביצירתיות? אז בעצם הרגש הבסיסי ביותר, היסודי ביותר, הראשון של היצירתיות,
צריך להיות רצון להוציא את הדבר לחוצה, רצון לתת, בעצם רצון לנתינה, מה שמכונה ביהדות חסד. חסד הוא השאיפה פשוט לתת משהו. עכשיו, זה כבר יכול לקרות אחרי שכבר הרעיון התבשל, אחרי שאני כבר יודע מה אני רוצה לעשות, אבל אני צריך לרצות לתת אותו חוצה. למשל, היה מדען אחד באנגליה בשם הנרי קוונדיש, הוא היה פעיל במדע 60 שנה, וכל ה-60 שנה האלה הוא פרסם 20 מאמרים. סתם לדוגמה, אני 20 מאמרים בפוסט-דוקטורט סיימתי לפרסם. למה? כי לא היה לו אכפת לתת את הארונות שלו לעולם. הוא היה מגלה דברים, כותב אותם במחברת, סוגר את המחברת, שם בארון והולך מגלה דברים עוד. במשך 100 שנה אחריו הלכו וגילו בדיעבד דברים שהוא גילה קודם, פשוט לא היה לו אכפת. זאת אומרת, אתה צריך לרצות לתת את הארון שלך לעולם. מי בא הפוך ממנו? אפשר עוד סיפור? אני בעד סיפורים. בעד סיפורים. דרך אגב, אני אגיד את זה גם לציבור, לקהל, אומנם זה מסיט אותנו מהנושא, אבל אחת הדרכים הכי חשובות לספר בהם דברים, לספר בהם רעיונות גדולים, זה דווקא דרך דוגמאות וסיפורים. דרך אגב, אתה גם חסיד חב"ד, אז רבי מלובביץ' ידוע עליו שהספרים היחידים שהוא הגיע, זה לא את כל המאמרי חסידות שלו, אלא דווקא את הסיפורים. זאת אומרת, הספרים של הסיפורים הם הספרים היחידים שבמסגרות הרבי סיפרו שהוא הגיע בעצמו והוא אמר כן, ככה נאמר, כי הוא ידע שהסיפורים הכי משפיעים על נפש האדם, והמאמרי חסידות כבודה במקום המונח, אבל ההשפעה שלהם, אם יהיה חוסר דיוק כזה או אחר, היא הרבה יותר נמוכה, וככה הרבי מינן את הזמן שלו. מאוד מעניין. אז ממנו אני מביא את החשיבות של סיפורים. הוא ערך חלק מהמאמרים, חלקם מאוד קטן, אתה צודק שבאמת הוא הקפיד הרבה מאוד שהסיפורים יהיו מדויקים, כי יש בהם כוח. אז באמת, הסיפור הנגדי זה, אמרנו שקוונדיש פעל 60 שנה, פרסם רק 20 מאמרים, מולו, אני יכול להביא סיפור. אז זהו, ההפך? ההפך ממנו, זה מתמטיקאי, שפרסם במהלך חייו, ואפילו קצת אחריהם, יותר מ-1,500 מאמרים. באותם שנות פעילות, היה פעיל בערך 60 שנה, פרסם יותר מ-1,500 מאמרים, המתמטיקאי הפורה ביותר בעולם, ומה שמדהים, זה שהוא גם היה המתמטיקאי הפורה ביותר בעולם, וגם היה הומלס. איך מתמטיקאי פרסם כל כך הרבה מאמרים אם הוא היה הומלס, קראו לו פול ארדש, ובאמת נגיד 40-50 שנה האחרונות של החיים שלו, לא היה לו בית, נפטר לפני 20 ומשהו שנה, מוד הפעילות שלו היה כזה, יהודי הונגרי, הוא היה מגיע יום אחד, אתה כמתמטיקאי, שומע דפיקה בדלת, אתה פותח את הדלת, עומד שם פול ארדש, המתמטיקאי ההונגרי, ואומר, המוח שלי פתוח. זה אומר שעכשיו הוא יגור אצלך בבית, שבוע, שבועיים, בזמן זה אתה תאכיל אותו, תחבס לו, יש לו 2 סטים של בגדים, ואתם תעשו מתמטיקה ביחד. הוא הגיע אליך כי הוא אומר, על מה אתה עובד? על זה אני אעבוד. איזה בעיה שיש לך? עליה אני מוכן לתת את הזה שלי, ואנשים חיכו שנים שארדש יגיע אליהם הביתה, כי הוא היה מבריק, והוא פשוט אהב לתת את השכל שלו לכל בעיה שיש לך. אנשים סיפרו שהוא לא רק פתר לנו את הבעיות שהיו לנו, אלא גם השאיר לנו בעיות לשנים קדימה. אחרי שבוע, שבועיים הוא היה אומר, טוב, מספיק, קנה לי כרטיס טיסה לפינלנד, וטס לאיזה מתמטיקאי אחר, נסע ככה בכל העולם, לא היה לו בית, לא היה לו דירה. עכשיו, הוא בעיניי מסמל את הדחף לתת, כי באמת הוא פשוט היה אומר, על מה אתה עובד, על זה נעבוד. ובאמת בגלל זה הוא גם, אין לו איזה תגלית אחת גדולה, אלא כל מה שאנשים שמו לפתחו, על זה הוא עבד, הוא לא התמקד באיזה נקודה אחת. אז הרגש הראשון שצריך להיות ביצירתיות, שאלנו למה צריך רגש ביצירתיות, זה בשביל לרצות לתת משהו למישהו, בשביל לרצות שהרעיון שלך יצא ממך ויגיע למישהו אחר. אבל טוב, אומרים טוב את הבעיות. לא, אני אומר כאילו, הרבה פעמים בבתי ספר וכאלה, עושים סדנאות לפיתוח יצירתיות. ואז אתה רואה את התלמידים קבועים, יושבים שם כזה, נו, מה רוצים מאיתנו, מה זה, כאילו, אז אוקיי, או שזה קיים או שזה לא קיים, מה זה כמו סקרנות, זה רגש טבעי, אפשר לפתח את זה, אפשר לעורר את זה? שאלה מדהימה, אבל קודם כל, נחמץ הלב לשמוע, שיושבת כיתה של אנשים, מה שאתה מתאר, שבטוח כל אחד מהם יש לו יצירתיות, בטוח כל אחד מהם יכול לתרום למשהו, משהו ייחודי ביותר, ואתה אומר שהם יושבים קבועים, כי מנסים אליהם טכניקות מאוד לא יצירתיות, על איך ללמד יצירתיות. זהו, או שיצירתיות גם קשורה הרבה פעמים, לפחות דוקטור יוזביץ' אומר שהיא קשורה ל-IQ, זאת אומרת שהיא לא שונה מה-IQ, אלא היא חלק ממש מהיכולת השכלית, הקוגניטיבית שלנו, ממש כמו שמנוע חזק, יש לו גם היכולת להסתובב מאוד מהר, וגם יכולת של כוח. מדהים, אני חולק על זה מאוד. גם טורק וגם הורס פאוור. אני חולק על זה מאוד. אני הכרתי אנשים יצירתיים בצורה קיצונית. בכל מיני סוגים, הכרתי אנשים אינטליגנטים בצורה קיצונית. שלא היה להם אפילו טיפה
של היצירתיות שלה להבריק רעיונות. אני לא רוצה להגיד שמות כדי שאנשים לא יעלבו, אבל אנשים שהיו בסקאלה של, אתה יודע, לפחות מועמדים לנובל, אנשים שנחשבים הכי גדולים בתחום שלהם, שאתה מסתכל על הקריירה שלהם, ואני כמדען יודע לפתוח את המאמרים שהם עשו, ואני רואה, לא היה להם רעיון אחד מקורי משלהם. מה זאת אומרת? הם לא גנבו רעיונות, אלא מה? הם זיהו פוטנציאל ברעיון של מישהו אחר, כמו שאדיסון זיהה את הפוטנציאל בקוריוז של הנורה, והם פיתחו אותו הרבה מעבר למה שמישהו יכול לחשוב. אז אתה אומר, אתה יכול להישאר עם המושג יצירתיות במובן הכי צר שלו, אבל זאת בחירה. אני אומר, בוא נסתכל רחב יותר, בוא נסתכל האם בן אדם יכול לתרום רחב יותר, לא חייב להיות בשביל זה אינטליגנטי. לא, אבל המועמדים לנובל היו ודאי עם IQ 140 ומעלה, זה לא איזה אנשים שהם ממוצעים, זאת אומרת, בסדר, שהם אינטליגנטים מאוד, אינטליגנטים מאוד. אני רק אומר שהיצירתיות במובן של להבריק רעיון חדש, זה אתה פשוט רואה שלא היה להם. אתה רואה שלא היה להם, הם היו מועמדים לנובל, אני מדבר על מישהו ספציפי, לא רוצה, הוא היה מועמד לנובל 20 שנה, בסוף מת בלי לזכות. ואני חושב כי הרעיון המקורי לא היה שלו. אלה שעשו את הרעיון המקורי לא הבינו את השווי שלו. הוא הבין ופיתח את זה לתחום שעכשיו אלפי אנשים חוקרים בעולם. אבל בגלל שהוא לא היה ראשון, אז ככה זה, כאילו, ועדת הנובל, זה לא עובד ככה. בואו נסתכל רחב יותר. באמת, אגב, זה הרבה ביקורת היום על פרס נובל, שמה זה 3 אנשים? איזה מחקר היום אתה יכול לתת אותו ל3 אנשים? יש מחקרים שהיו 5 אנשים על המאמר, 2 דוקטורנטים ו3 פרופסורים, אז נתנו ל3 הפרופסורים, הגילוי של הכדוריות הזה. הדוקטורנטים שעשו את המעבדה ואולי היו יותר יצירתיים לא קיבלו. איזה כדוריות? אחת גילו, נתנו פרס נובל ב-95 או 85, על גילוי כדוריות פחמן, צורה חדשה של החומר פחמן, בצורת כדורגל, מולקולות כדורגל. אוקיי. וגילו את זה 5 אנשים, 2 דוקטורנטים, 3 פרופסורים, אמרו למי ניתן? טוב, ניתן לפרופסורים. בעיניי זה לא הוגן, הדוקטורנטים עשו את העבודה. אבל זה ככה גם ביצירות באופן כללי. למשל, הממציא הכי מפורסם, ממציא כמעט בסקאלה של אדיסון, שאף פעם לא שמעת עליו. קראו לו הנט. הוא גר בארצות הברית קצת לפני אדיסון, והוא המציא שורה עצומה של תגליות שעד היום משתמשים מהם, אתה מחזיק בידיים שלך עט כדורי? עט כדורי. לא, הוא ממציא של עט הכדורי. את העט הנובע. עכשיו, הוא בן אדם שהיה הנט, וולטר הנט זה מה זה. שכחתי את שמו הפרטי. הנט היה, מגיע למקום, רואה משהו שחסר, ממציא המצאה. יום אחד נשפך לו הדיו, מהכסת דיו על הדף, הוא אמר, למה אי אפשר לקחת נוצה שתכיל את הדיו בפנים? בום, המציא עט, רשם עליו פטנט, שכח מזה. ההנט הזה, הממציא הזה שלא שמעת עליו, מת עני. הוא מת עני ולא ידוע, וקצת לקח זמן עד שגילו אותו מחדש. עכשיו, הוא המציא את הסיכת ביטחון, בצורה שאנחנו משתמשים בה היום, הוא המציא את מכונת התפירה הטובה באמת שעבדה. אגב, הבת שלו אמרה לו שלא כדאי לו לפרסם מכונת תפירה, כי הוא יגרום להבטלה בקרב התופרות. אז הוא באמת מכר את הפטנט הזה בזול, ואולי זה עדות שלא צריך תמיד להקשיב למה שבני משפחה מייעצים לך בעסקים. זהו, קוראים לו וולטר הנט. וולטר הנט, זה היה זה שלי. הוא המציא את הרובה הניתן, הנדרך מעצמו. זאת אומרת, הבן שלו היה במלחמה מול מקסיקו, הוא בא, הוא ראה שכל כדור מכניסים, דוחפים, שמים וזה, יורים, עוד פעם מכניסים, ועל זה שהמחסנית הולכת, המכלול, נער חור וזה, הוא המציא את הדבר הזה. עכשיו, למה לא שמעת עליו? למה הוא מת עני? כי הוא בן אדם שידע להבריק דברים, אבל פה לדוגמה ספציפית הוא לא ידע למצוא את השותפים הנכונים. הוא לא ידע למצוא את האי-שיווק הנכון. לא ידע למצוא את הבן אדם שיגיד, וולטר, יש לך פה משהו, אתה צריך לרוץ עם זה לזה. הוא מכר את הפטנטים שלו בזול, הוא נלחם מלחמות פטנטים על הפטנטים הלא נכונים שלו. הוא פשוט לא היה לו שום הבנה בדברים האלה. מה זאת אומרת, אתה שואל אותי אם כל אחד יכול להיות יצירתי. יכול להיות שאחד הילדים שיושב בכיתה משועמם, הוא ילד שהוא יהיה אי-שיווק מבריק, הוא ילד שהוא יהיה בן אדם שמבין, יודע לקשר בין האנשים הנכונים, שזה דבר קריטי בעסקים וכו'. כל אחד יכול להיות. כל אחד בטוח יכול לתרום לתהליך, 1,000,000%. האתר שלכם הוא הרבה יותר מעמוד אינטרנט. הוא כלי שמושך לקוחות, מספר את הסיפור של העסק שלכם ומניע לפעולה, מבלי שתצטרכו לשכנע בעצמכם. רציתי להמליץ לכם על רעות שבנתה את האתר שלי. היא בונה אתרי תדמית ודמי נחיתה שמותאמים בדיוק לעסק שלכם. בסטודיו של רעות, כל אתר מעוצב בקפידה עם חוויית משתמש נוחה, אלמנטים דינמיים שמכניסים חיים לאתר ומביאים אותו לידי ביטוי, ותהליך עבודה פשוט, קל וברור. בנוסף, רעות מחברת אתכם למערכות האוטומטיות שמייעלות את העסק שלכם, כך שהעסק שלכם לא רק יראה טוב, הוא גם יעבוד בשבילכם. אז רציתי להמליץ לכם על רעות שבנתה את האתר שלי, שאלה במשמעות, מוזמנים להתרשם, והיא כאן בשביל ללוות אתכם ולייצר עבורכם אתר שמותאם אישית למידות של העסק שלכם ולמהות של העסק שלכם. אז אם אתם רוצים לשדרג אתר ישן או לבנות אתר תדמית או דף נחיתה שיקדם את העסק שלכם, תדברו עם רעות בוואטסאפ, אני בטוח שהיא תענה מהר מאוד, ואני ממש ממליץ, מוזמנים להתרשם בעצמכם.
אוקיי, אז בעצם מה הטענה שלך? כי עד עכשיו באת ואמרת, אוקיי, זה לא רק הברקת רעיונות, זה מי שהתפרסם הוא לאו דווקא אנשים הכי יצירתיים, יכול להיות שאנשים יותר יצירתיים נמצאים מאחורי הקלעים? זה חלק מהטענה. מה שאני רוצה להגיד זה שיצירתיות זה יכולת להוציא יצירה שלמה אל הפועל. וזה אומר שאני בתוך עצמי צריך לגייס הרבה סוגים של כוחות, לא רק שכל, ואם משהו חסר אני צריך לחפש את השותפים הנכונים. וביחד אנחנו נעשה משהו יצירתי. כל אחד מאיתנו יעשה משהו יצירתי באופן ייחודי, וביחד נביא את היצירה השלמה אל הפועל. זה יכול להיות גם כשמתמודדים עם קשיים, יכול להיות שגם זה צריך לחשוב איך אתה מתמודד עם הדברים השונים, זה כוח בתוכך. אני עובד עם מפה של יצירתיות, לא יודע אם זה המקום להציג אותה, אני עובד על מפה של יצירתיות, אז בתוך כוחות השכל והרגש יש אחר כך כוחות הביצועים, כולנו נתקלים בקשיים, מה עושים איתם? יש אתה יודע, מלימון תעשה לימונדה, בסדר, אבל דרגה מעבר, מה אם אתה נכשל בסקאלה פלנטרית? קרא לך פעם להיכשל בסקאלה פלנטרית? לא, אבל אני בטוח שיש לך סיפור טוב על זה. יש לי סיפור על זה בהחלט. היה מדען, מהנדס כימיה, עטור פרסים, שהיה היסטוריון שאמר עליו שהוא היה האורגניזם המזיק ביותר בתולדות כדור הארץ. הבן אדם הזה הזיק לפלנטה יותר מכל בן אדם אחר, לא מכל בן אדם, מכל יצור שאי פעם חי. יותר מז'אן ז'אק רוסו? מעניין. לא, זה אחד האנשים הכי שנואים עליי. הווילן שלך. לגמרי. לא רק שלי, הוא באמת היה בן אדם מאוד מזיק. מעניין. אז למה קראו לו מיג'לי, תומאס מיג'לי, למה תומאס מיג'לי היה כזה יצור מזיק? במיוחד שהוא באמת בא עם הכוונות הכי טובות, ולמעשה הוא גם מת בלי לדעת שהוא עשה את כל הנזק הזה, בן אדם שהצליח להרעיל את האטמוספירה שלנו פעמיים. קודם כל באו אליו עם בעיה, אמרו לו שצריכים לפתח, שיש בעיה במנועי בעירה פנימית. זה היה לפני 100 שנה, המנועי בעירה פנימית ברכב לא בערו טוב, הדלק היה מתפוצץ לפני שהוא היה נדלק. אז הוא עשה ניסויים, והוא גילה תוסף. שאם אתה מוסיף אותו לדלק, הוא בוער בצורה אחידה, כל המהפכה של הרכבים פחות או יותר הושפעה מהדבר הזה, בכל הרכבים התחילו להוסיף את התוסף שלו. לתוסף הזה קוראים טטראאתיל עופרת. במילים אחרות, הוא גילה שאם שמים קצת עופרת בדלק, זה משפר את הבעירה. מה הוא לא ידע? הוא לא ידע שכשהעופרת הזאת נשרפת, היא עולה לאטמוספירה. מהאטמוספירה היא יורדת בגשם לכל מקום, היא מצטברת בעצמות, והיא רעלן עצבי, היא גורמת למחלות עצביות. הוא הרעיל את כל האטמוספירה של כדור הארץ בעופרת, כי עד שקלטו שזה מה שקורה, היה מאוחר מדי. תראה, במיוחד ילדים נפגעים מהדבר הזה. אין מנה כאילו של עופרת שאתה אומר בסדר, לא נורא. כל כמות של עופרת זה רע, כי זה מצטבר בעצמות וממשיך לפעול משם. עכשיו, הבן אדם מת לפני שהוא ידע שזה הנזק שהוא עשה, אבל לא לפני שהוא הספיק לגרום לעוד נזק בסקאלה של פלנטה, הוא הרס את שכבת האוזון. כי אחרי הסיפור של... עם העופרת? לא, עם משהו אחר. בן אדם רב גוני, הוא יכול לעשות הרבה דברים. זכה בפרסים על כל התגליות שלו. אחרי שהוא פיתח את הדבר הזה למכוניות, אמרו לו, טוב, בעיה חדשה, מקררים. בתוך מקרר חייב להיות גז מקררים. הגז הזה עושה שם סיבובים שיוצרים את הקירור. אמרו לו, הגזים שיש כרגע רעילים, אמוניה וזה, לא גזים טובים, בוא תביא לנו גז חדש. הוא המהנדס כימי, הוא חשב על זה, אבל על זה פיתח גז חדש. בכימית, כלורופלורוקרבונס, השם שלו לציבור היה פריאונים. עכשיו, הגזים האלה היו מעולים, היה להם את כל התכונות הנכונות, לא רעיל, קיבול החום, דחיסות וכו'. מה הוא לא ידע? שכשהגזים האלה משתחררים אחר כך מהמקרר, בסופם של הגזים להשתחרר, הם עולים לאטמוספירה, הם מגיעים לשכבת האוזון שבולמת את הקרינה האולטרה סגולה שמגיעה אלינו, ומולקולה אחת של פריאון יכולה לפרק 100,000 מולקולות אוזון. היא עושה שם מין מעגל כזה, מפרקת אחת וחוזרת להיות עצמה, מפרקת אחת וחוזרת להיות עצמה, 100,000 מולקולות, והבן אדם פשוט יצר את החור באוזון. עכשיו, והוא מת, כאילו זהו, לא יודע, מת עטור פרסים ועטור כבוד. עכשיו, אני חושב שזה סיפור מטריד, נכון? כי זה לא מדובר באיזה כישלון, אם יש לך לימון, תעשה ממנו לימונדה. הבן אדם הרעיל לנו את הפלנטה והרס לנו את האוזון, אז מה לומדים מהסיפור הזה? אתה מוטרד מהסיפור קצת? דבר אחד שאפשר ללמוד בעיניי, זה לקח אישי כזה, זה שלא הכל בידיים שלך, כן? אתה עושה את הכי טוב שלך, ולא הכל בידיים, אתה מנסה, אתה בודק, רעיל, לא רעיל, אבל בסוף אנחנו מפתחים במעבדה עכשיו דלקים חדשים לרכבים חשמליים. מי יודע, אולי יגלו יום אחד שהם רעילים. אבל יש פה לקח עוד יותר גדול, כי בעצם מול תומאס מיג'לי, שהרס לנו את הפלנטה, קם אחר כך אחד אחר, קראו לו שרי רולנד, פרנק שרי רולנד, הוא היה פרופסור באוניברסיטת קליפורניה באירווין, והוא לא גילה את החור באוזון, אבל הוא גילה למה הוא נגרם. הוא היה פרופסור לכימיה אטמוספרית, הוא גילה שהחור באוזון נגרם כתוצאה מהפריאונים האלה של מיג'לי,
ואז הוא עושה משהו ששוב, שפרופסורים לא עושים. פרופסורים, אנחנו מפרסמים מאמרים ושמחים, נוסעים לכנסים ומרצים מול 4 אנשים. אנחנו מרוצים מזה. אבל, חוץ מאלה מאיתנו שפותחים פודקאסט. אבל מה שהוא עשה, זה להתחיל לעשות לובינג פוליטי. הוא אמר, יש חור באוזון. זה מזיק לבני האדם. אנחנו יודעים שזה נגרם מהמולקולות האלה. חייבים להפסיק להשתמש בזה. עכשיו, מי מקשיב לאיזה פרופסור לפיזיקה באירווין? אבל הוא עשה רעש, הוא הצליח לגייס את ממשל רייגן, שלא היה ממשל סופר סביבתני כזה, ולטובת המאבק הזה, הוא הצליח לגייס את האום, וכינסו ועדה שאסרה על השימוש בגז הזה אחרי כמה שנים, ולא רק שרולנד זכה בנובל על התגליות האלה, הוא זכה לראות בחייו את החור באוזון נסגר. עכשיו אתה אומר, זה בעיניי הלקח מהסיפור גם של מיג'לי וגם שלו. אם אתה חושב שבן אדם יכול לעשות נזק לפלנטה, אז בן אדם יכול לתקן משהו בסקאלה של פלנטה. בן אדם יכול לעשות נזק פלנטלי, יכול לעשות תיקון גדול. ובשביל זה אתה צריך לפעמים את השותפים הנכונים, לפעמים לגלות בעצמך את הכוחות האלה, להבין שכן, אני יכול לעשות משהו גדול. אבל מה לזה וליצירתיות? זאת אומרת, אוקיי, אז היה אותו אחד שמצא את שני הפתרונות, את מיג'לי, והיה אותו אחד שהצליח לקדם לובי פוליטי. אוקיי, אבל איפה היצירתיות פה איך זה מתקשר לסיפור הכללי של היצירתיות? הסיפור הכללי של היצירתיות זה שיצירתיות זאת צריכה להיות יצירה שלמה. אם רולנד היה שומר על יצירתיות של פרופסורים, הוא היה אומר, אני מצאתי למה החור באוזון נגרם, תראו מה אמר, מצאתי על זה בכנס, קיבלתי על זה פרס. הוא אמר, לא, אני צריך שמשהו שלם יצא פה אל הפועל. שוב אני אומר, אני לא בא להתווכח עם לשונאים שמגדירים כרגע יצירתיות בתור היכולת להבריק הברקות, בעצם קצת יותר אקדמית יצירתיות מוגדרת בתור היכולת לחדש משהו מועיל בתוך תחום. אבל לחדש משהו מועיל בתוך תחום, אתה צריך שכל הדבר יצא החוצה. זאת אומרת, אם אתה בן אדם למשל, מבריק ויצירתי, ואתה יודע להבריק רעיונות, אתה רוצה גם שהרעיונות יגיעו למישהו, נכון? אתה מתחיל פודקאסט, אתה רוצה שבסוף אנשים יקשיבו לדבר הזה, וזה כולל הרבה מאוד עבודה ויצירתיות שלמה, תהליך שלם. אז אתה אומר בעצם שיצירתיות היא במובן הצער, נגיד הברקת רעיונות, ובמובן הרחב, מחשבה כוללת על איך להביא את הדבר הזה לפועל? יצירתיות היא היכולת להוציא את הדבר לפועל, בשביל לפתח, וזה יכול להיות שצריך לפתח. צריך מודעות קודם כל. צריך מודעות שצריך לעבוד עם השכל, אבל אחר כך גם צריך לרצות להוציא את זה, ואחר כך גם צריך להתעקש מול הכישלונות ולהתעקש מול הקשיים, עד שהדבר יוצא לפועל, צריך לחשוב על מי מקבל את זה בסוף. עכשיו אני עושה פה תנועות עם הידיים שאני מסמל את זה, יש לי ממש מין מפה כזאת של יצירתיות שאני עובד איתה, המפה הזאת מבוססת על תורת הסוד היהודית בעצם, ואנחנו עוברים שם דרך הנקודות האלה, ואנחנו מראים איך אנחנו יכולים מצד אחד לפתח בעצמנו את הכוחות האלה, מצד שני, אם צריך למצוא את השותפים, לך יש שותפים, אז, כי יש דברים שהם משלימים אותך, אז זה אומר שאתה לא יצירתי, להפך, אתם יצירתיים ביחד, אתם מוציאים יצירה על העולם. אוקיי, אז אתה יודע, אחד הטיעונים הכי חשובים לגבי העניין הזה של יצירתיות, זה בעצם שאותו פרופסור שגילה את הפניצילין, תזכיר את השם, פלמינג, אז הוא בעצם ידע מלא מידע לפני שהייתה לו את ההברקה, זאת אומרת, באים לילד בכיתה ג' ואומרים לו, בוא נדבר סדנה על יצירתיות. אבל אם הם מביאים אותו למעבדה הזאת, הוא בכלל לא היה רואה מה שהפרופסור ראה, כי לא היה לו את הידע. אז זאת אומרת, צריך ידע שהוא בסיס ליצירתיות. אין יצירתיות סתם אתה יודע, הילד שלי בן 3, הוא לא יצירתי, או לפחות לא יצירתי במובנים שאני מדבר עליהם, כי אין לו מספיק ידע, וגם האינטליגנציה שלו עדיין לא מספיק מפותחת. הוא צריך קודם כל לקלוט, כמו כזה ספוג, שמטפטף עליו מים והוא סופג, ואז אחר כך הוא יכול להשפריץ את המים האלה חזרה. נכון, זה לגמרי נכון, עם יצירתיות, היא היכולת לחדש משהו מועיל, זה צריך להיות מועיל. ובעצם השאלה שנגזרת ממה שאתה אומר זה איך אנחנו מתכוננים לרגע של היצירתיות, איך אנחנו מתכוננים לרגע של פלמינג, איך אנחנו מתכוננים לנורא. אחת הדמויות הידועות בתחום הזה הוא דמיטרי מנדלב. דמיטרי מנדלב ידוע בכל העולם בתור מי שהמציא את הטבלה המחזורית, מי שהציע לה את הפתרון של הסופי שלה. אגב, ברוסיה הוא ידוע על עוד משהו, שהוא גם זה שקבע שוודקה תהיה דווקא 40% אלכוהול, שזה קצת אגדה אורבנית. אבל כל שאר האלכוהולים גם הפכו להיות כאלה. זאת אומרת, גם וויסקי סקוטי, חוץ מסלבוביץ' ועוד כמה דברים מאוד מאוד מסוימים, הכל 40%. האמת שקבעו את זה לפניו, אבל זה ככה החברה שמוכרת וודקה מנדלב, ככה היא מספרת. אז מנדלב הוא היה לו רגע של נורה שנדלקת מטורף, שבאמת קדמה לו הרבה הכנה. מה קרה בעצם? בעצם בזמנו של מנדלב היה גילו המון יסודות, גילו כל מיני דברים שאי אפשר לפרק.
פריחה שלמה בגילוי היסודות, אבל לא היה בהם שום היגיון. איך חומר הזה הוא קשה ומוליך חשמל ולא מוליך חום, והוא מגיב עם חומצות בבסיסים. החומר הזה אחרת, החומר הזה אחרת. לא היה בזה שום היגיון, וזה עצבן אותו כמרצה, הוא ניסה ללמד את זה, הוא לימד כימיה אי-אורגנית, כמו שאני מלמד בטכניון, וזה פשוט עצבן אותו שאין בזה סדר, והוא נהיה לו אובססיה. הוא הכין לעצמו חבילת סוליטר כזאת, חבילת קלפים, על כל קלף הוא כתב יסוד, את כל התכונות שלו, והוא פשוט היה עושה כזה סוליטר עם עצמו. אולי נסדר אותם ככה, זה יהיה הגיוני, אולי נסדר אותם ככה, יהיה הגיוני. עכשיו, קדם לו ידע, אנשים כבר ראו שיש חוקיות כזאת, חוקיות אחרת, אבל לא הצליחו לגבש את הידע הזה למשהו שלם. ובמשך 3 שנים, זה מה שהוא עושה. הוא היה עושה את זה בעבודה, הוא היה עושה את זה בבית, מן הסתם הוא גם עבד קצת, כן? אבל הוא היה עושה את זה בנסיעות רכבת. פשוט העסיקו את הדבר הזה, איזה סדר יהיה בזה. יום אחד הוא אמר, אני מתחרפן, אני לא יכול, אני נוסע לחופש, אבל לקח איתו את הקלפים, ישב בבקתה, ביער, וסידר, ולא יצא לו כלום. אז הוא הלך לישון, והוא כותב ככה ביומן שלו, ובחלומי באה לי הטבלה. ראיתי יסודות מסודרים בשורות ובטורים. התעורר, כתב ובדק את זה, זה באמת היה נכון. עכשיו, אתה אומר, בסדר, אתה רוצה רעיון יצירתי, לך לישון, אבל כמו שאתה אומר. תתקלח, כן. הרבה אנשים אומרים לי, אחרי שיחות טלפון, אני אתקלח, זה יצוץ. אבל זה יצוץ רק אם יהיה לו משהו לחשוב עליו, רק אם יהיה לו את החומר, ותהיה לו... ורק אם זה יהיה בעל פה, זאת אומרת, בשביל שהדברים יתחברו, הם צריכים להיות בעל פה באיזשהו מובן, זאת אומרת, יכול להיות שאתה עכשיו עוסק נגיד סתם, אני קורא ז'אן ז'אק רוסו, אם לא יושב לי בעל פה, היסודות הרעיוניים, נגיד, של ג'ון לוק, אז אני לא יכול להגיד, פה הוא מתנגד לג'ון לוק. ברור. עכשיו, אם מישהו כבר, נגיד, עורך, כתב בהערת שוליים, פה הוא מתנגד, שימו לב שהרעיונות האלה מתנגשים עם ג'ון לוק, בסדר, אז, אבל גם לדעת, לזכור מה שקראתי בפסקה, כשאני הולך להערת שוליים, ושדברים האלה יהיו בזיכרון, הזיכרון שלנו מאוד חשוב ליצירתיות. חד משמעית, אני מאוד מסכים, אפילו, אני שם אותו באותו מקום כמו אינטליגנציה, כמו יכולת לחשוב על דברים. אם הידע לא בראש, אז זה לא עוזר לך שהוא בוויקיפדיה. זה כיף לקרוא בוויקיפדיה, אבל אם הידע לא נמצא פה, אתה לא יכול להשתמש בתהליכי החשיבה שלך בפועל. אז בעצם יגיע, מצד אחד, ויש פה משהו קצת הפוך, אתה יודע, מצד אחד זה יגיע, מצד אחד אתה צריך להתייגע על הרעיון ולרצות, ואז מצד שני אתה צריך לדעת לשחרר. אחד הסיפורים, השינה, המקלחת, החופשה, היה מדען, קראו לו בקרל, אנרי בקרל, מדען צרפתי, אחד ממגלי הרדיואקטיביות, שהיה בלחץ אטומי, שזה כמעט מדויק, היה אטומי, אבל כי הוא דיווח בכנס של מדענים שהוא גילה תופעה, ואז הוא חזר הביתה וניסה לחזור לניסוי, והניסוי לא הצליח, כי בשביל ניסוי הוא היה צריך אור שמש, והוא חיכה והיה פשוט בפריז, היה עננים, ולא הצליח הניסוי, והוא עמד לפני משבר, כי הוא היה אמור לדווח עוד פעם לחברה עם פרטים של הניסוי, והוא ידע שעכשיו הוא הולך לעשות פדיחות, לעמוד מול כולם, ויגיד, תקשיב, לא באמת הצלחתי, ויצחקו עליו וכו'. אז הוא הלך ועושה משהו שעד היום היסטוריונים של המדע לא מבינים. הוא הלך והוא בדק את התוצאות של הניסוי, למרות שלא היה אור שמש. החומר פשוט היה מונח במגירה, החומר שהיום אנחנו יודעים שהוא היה רדיואקטיבי, היה מונח במגירה, והוא בדק האם הניסוי הצליח, למרות שהוא לא עשה את הניסוי, וגילה שכן. עכשיו, עד היום המדענים לא מבינים, ההיסטוריונים לא מבינים, למה הוא בכלל בדק את החומר הזה? הרי לכאורה לפי כל התיאוריות שהיו לו לפני זה, לפי התיאוריות שאבא שלו פיתח, זה לא היה אמור לעבוד. אבל הוא כנראה היה שם רגע, ככה אני קורא את הסיפור הזה, היה שם רגע של שחרור, שהוא אמר, אולי לא, זה יותר ממקלחת ושינה, זה יכולת לשחרר גם תפיסות קודמות, להגיד קצת, ואולי אני טועה, ואולי אבא שלי טעה בתיאוריה הזאת, ואולי אפשר לחשוב על זה מחדש, והוא ואבא שלו וסבא שלו פרופסורים באותו מוסד, היה לו הרבה מטען שהיה צריך להשתחרר ממנו, ובכל זאת, לפעמים גם צריך לשחרר. אז אתה שואל איך להגיע ליצירתיות הקלאסית של הברקה, צריך להתייגע על זה, צריך לשחרר את זה, אבל זה יותר הסדנאות הקלאסיות, אני יותר להתעסק בשאר השלבים. כן, הרבה פעמים אומרים, אתה יודע, גם בצבא, כשעובדים, כשנחים, לא למה מתכוונים? לנוח. זאת אומרת, אתה לא אומר את זה בדרך כלל, כשעובדים, כשנחים, באמצע ריצת, לא יודע, 10 קילומטר, אתה אומר להם, ננוח אחר כך, ובוא עכשיו ניתן את הרבק של החיים. לא, כשעובדים נחים, זה בדרך כלל כשאתה במנוחה, אז אתה אומר, אל תטרידו אותי, כשנחים, אל תטרידו אותי. אז ככה זה מרגיש, זאת אומרת, צריך באמת לעבוד, להתייגע ולהכין שיעורי בית, ולקרוא את עצמך לקראת המבחנים, ולשנן, כשאתה באמת עובד, אבל היום עם הרשתות החברתיות נראה לי, ועם הפלאפונים המצפצפים, וזה מאוד מאוד קשה פשוט להתרכז, לעשות deep learning, ממש להיות שקוע בדבר הזה, וזה נראה לי, בוא נגיד, ה-cutting edge של הדור הנוכחי נראה לי, זה פשוט יהיה
להיות מנותק כשאתה לומד. נגיד יש לי פה, אתה רואה פה למעלה, מין כזה שעון חול, האמת אני יכול להוריד אותו, אני פחות שיפול עליי. שעון חול של 28 דקות, של משהו שנקרא פומדרו, זאת אומרת אתה מסובב אותו, אתה אומר אוקיי עכשיו זה המשימה שאני הכי שונא, אני 28 דקות, שם מצב טיסה בפלאפון, עובד על משהו, וזהו רק 28 דקות. לא, עכשיו אמרנו 3 שעות ברצף ללמוד, עד ארוחת צהריים, אחרי 28 דקות יש לך הפסקה. כמה? 10 דקות, רבע שעה, אתה מגדיר לעצמך. מה זה שיטת פומודורו? מה זה השיטה? זה שיטה של מי שרוצה רחבה לזה, אתה גם יכול, בספר של רועי יוזביץ', הצלחה בלימודים, ספר נהדר. עשיתי על זה גם איתו שיחה, אם אני זוכר נכון. אם לא, אז כדאי שאני אעשה איתו שיחה, תגידו לי בתגובות, אם עשיתי. זה מעניין כי יש לי שיטה מאוד דומה. המקום עבודה הקבוע שלי זה החומוסייה. יש לנו במגדל העמק חומוסייה, חומוס שהחיינו, תבואו, ויש לי שם פשוט שולחן בצד, ואני עובד 40 דקות, אני לומד את הקטע מהלימוד היומי שלי 10 דקות, ואני נח 10 דקות, ואני עושה ככה מחזורים של יום שלם, 40, 10, 10, 40, 10, 10, זה. דרך אגב, ככה, לפני שאנחנו נעבור לנושא הבא, אני רוצה ככה לצטט ממקיאוולי, בספר הנסיך בהוצאת שלם, עמוד 131, יש ציטוט שאני מאוד אוהב, שממנו למדתי את הסיפור הזה שהיצירתיות בעצם מתבססת על לימוד בעל פה של טקסטים, של רעיונות, של טבלה מחזורית. אם בו הערב אני חוזר הביתה ונכנס לחדר העבודה. על המפתן אני פושט את בגדי היום-יום, המלאים בבוץ וברפש, ולובש בגדים היעים לחצר מלך או אפיפיור. ולאחר שהעליתי על הכסות ראויה, אני נכנס לחצרותיהם העתיקות של הקדמונים, והם מקבלים שם את פניי באהדה. שם אני ניזון מאותו מזון שהוא שלי בלבד, ואשר בשבילו נולדתי. שם איני בוש לדבר איתם ולשאול על הסיבה לפעולותיהם. ואלה באנושיותם עונים לי, ובמשך פרק זמן של 4 שעות, איני חש כלל שימום. אני שוכח את כל הדאגות. אינני חושש מהעוני. המוות אינו מבהיל אותי. אני מטמיע את עצמי בהם כל כולי. ומכיוון, ופה הנקודה, שלדברי דנטה, אין ידיעה אם לא זוכרים את הדבר שמבינים, רשמתי את מה שהפקתי מתוך שיחתם וכתבתי חיבור קצר על הנסיכויות. בעצם הספר הזה, הנסיך שאותו הוא כותב לחברו פרנצ'סקו וטורי. אז זה ככה ממקיאוולי, החשיבות של לימוד בעל פה, בעיניי זה טקסט מקסים, ובי הוא מעורר צמרמורת, אפילו שכתב אותו גוי לפני 500 שנה, אבל מקיאוולי הוא מהגדולים. לגמרי. יש לנו קצת את החוויה הזאת, הם גם סוגרים את הנושא, קצת את החוויה הזאת כשהם מתיישבים ללמוד גמרא. אם מתיישב ללמוד גמרא, אתה מתיישב בשולחן, הרב עדין אבן ישראל אמר את זה פעם, מתיישב לשולחן אחד עם משה רבנו, עם רבא, אביי ועם רש"י, וביחד אתם לומדים. הם עוזרים לך. כן. איך בוחרים רעיון? זאת שאלה נפלאה. זאת שאלה נפלאה שבעצם היא עומדת מול כולנו, כי גם אנחנו בוחרים בכל רגע ובכל יום במה להתמקד, מה לעשות. בשבוע שעבר היה בירושלים פה כינוס של החברה הישראלית לכימיה, ועשיתי שם, ניהלתי מושב כזה, שבו 3 מדענים דיברו על השאלה הזאת. איך לבחור רעיון? זה בעצם רעיון שמעיין מדוקטורנט מתחיל ועד פרופסור מלא, ובאמת האולם היה מלא וזה עניין את כולם. אז איך בוחרים רעיון? אפשר להגיד שיש 2 גישות קיצוניות ולנסות לחפש את דרך באמצע. גישה קיצונית אחת, פיזיקאי מאוד ידוע בשם ריצ'רד פיינמן, היה בן אדם מאוד ציורי, גם זוכרים לו שהוא גם לימד טוב וגם תופף על בונגו וכאלה, וזכה בפרס נובל, והגישה שלו בחירת הרעיונות הייתה הכל, מה שבא לי באותו רגע נתון. למעשה, לתגליות הכי גדולות שלו שהוא קיבל להם את הפרס נובל, הוא הגיע מזה שהוא היה עייף ומיואש, ולא היה לקוח יותר לעבוד, להיות פרופסור, והרגיש שיש לו יותר מדי ציפיות, אז הוא הלך לחדר אוכל, והוא ראה איך בן אדם שיושב לפניו בחדר אוכל, מקפיץ צלחת לשמיים. ואז הוא ראה שהצלחת מסתובבת, אבל בזמן שהיא מסתובבת גם יש לו מין נטיות ימינה שמאל ליותר נטיות כאלה. אז במקום לחזור למשרד שלו אחרי האוכל, כמו פרופסור מכובד ולהתחיל לעבוד על הדברים שהוא צריך, הוא אמר לא מעניין אותי שום דבר, זה עכשיו הבעיה שהכי מסיקה אותי, אני זורק את עצמי על הבעיה הזאת, קטנה, לא אכפת לי, והוא התחיל לכתוב משוואות, רגע, באיזה קצב זה יסתובב, האם הקצב שזה מסתובב לאט קשור לקצב שזה מסתובב מהר, ופיתח משוואה וגילה שזה, אני לא זוכר, זה בדיוק פי 2. אבל אז הבעיה הקטנה הזכירה לו בעיה אחרת. הוא אומר, רגע, זה בעצם גם מזכיר את התנהגות של האלקטרונים קצת. מפה לשם, תוך כמה שנים הוא הגיע לתגליות שהביאו לפרס נובל שלו. אז זה גישה אחת. איך לבחור רעיון? תתפרע. מה שבא לפניך, תיקח. מה הבעיה? שזה מביא אותנו לוולטר האן, שבאמת בחרת בעיות הלא נכונות, או לפחות לא פיתח אותה מספיק. יש את הגישה השנייה. הגישה השנייה זה באמת בן אדם שהולך לרעיון הכי חשוב. והולך אליו בדרך השלג ודרך המדבר בכל מחיר.
וזה יכול גם להיגמר לא טוב, כי אחת הדוגמאות הידועות מזה, שלא כל כך נעים להגיד, זה איך איינשטיין בזבז את ה-30 שנה האחרונות של החיים שלו. זה לא, אתה יכול להגיד מי זה דוד אייזנברג מהטכניון שמדבר ככה על איינשטיין, אבל זה דעה לגיטימית שאומרים היום, שאמרו דאז פיזיקאים וגם אומרים היום, שב-30 שנה האחרונות שלו בחר בבעיה גדולה מדי, והוא רק הלך אחריה ולא עניין אותו שום דבר אחר, גדולי הפיזיקאים אמרו עליו, איינשטיין הפך להיות אלכימאי, לא מעניין אותו יותר ניסיונות, ניסויים וכו'. יש איזושהי דרך שהיא באמצע. הדרך שהיא באמצע בעיניי הדוגמה הכי מופלאה שלה, זה פרופסור עדה יונת ממכון ויצמן, שכולם שמעו עליה שעדה יונת זוכת נובל על פענוח מבנה הריבוזום. אגב, מבנה הריבוזום, אתה שלחת אותי לקרוא את הנסיך, קראתי מאוד מאוד מזמן, אני שולח אותך להסתכל על וידאו באינטרנט על מבנה הריבוזום. היופי של הדבר הזה הוא מופלא. הריבוזום זה היחידה בתוך התאים שלנו, שיודעת לקרוא חלבונים, לקרוא את DNA, לקרוא את הקוד הגנטי ולייצר חלבונים. זה מפעל, תדמיין מפעל שראית, מפעל של נפט, מפעל כימי, שהוא בגודל שאתה לא רואה בעין ועשוי מסטייק נע. עכשיו, והיא פענחה את המבנה שלו. וזה היה משימה שהיא הלכה אליה עשרות שנים, וכשמה זה לא האמינו בה, היו אנשים הרבה יותר, היא הייתה פרופסורית מתחילה בת 30 ומשהו, היו פרופסורים הרבה יותר גדולים ממנה שנכשלו במשימה הזאת, חשבו שהיא בלתי אפשרית, והיא יצאה לדרך. אז למה לא קרה לה מה שקרה לאיינשטיין? עכשיו, מה זה יצאה לדרך? רק בשביל להבין. בהתחלה הייתה צריכה למצוא את החיידק, שאת הריבוזומים שלו היא תצליח לגבש. זה היה שנים. אחר כך להוציא ממנו את הריבוזומים ולגרום להם להסתדר בשורות מסודרות, כי בלי זה אפשר לפענח מבנה, גם זה לקח שנים. אחר כך היא הרתה על זה את הקרני רנטגן, הם היו מתפוצצים. איך עושים שהם לא יתפוצצו? בסוף היא מצאה שצריך לשים את זה באיזה שמן מיוחד. עכשיו, כל דבר זה לקח שנים, ועשרות שנים שבעצם היא התעסקה בהמון בעיות קטנות בדרך הבעיה הגדולה. אז איך אתה עושה את זה? שלחתי למייל, שאלתי אותה. זה היה לפני שהיה לי את הפודקאסט, אז לא הזמנתי אותה לרעיון בפודקאסט עדיין. אבל שאלתי אותה, מה יחזיק אותך כל השנים האלה ללכת למשימה הגדולה ולא להתייאש? אז היא אמרה, לא הרגשתי שאני הולכת לאיזו משימה גדולה ואני לא מתייאשת. רציתי לפענח את מבנה הריבוזום, אבל עוד יותר רציתי לעשות משהו אפילו מעבר לזה. רציתי בכלל להבין איך תאים קוראים את הקוד הגנטי. אבל זה בעיניי ממש הנקודה. זה הנקודה שאפשר לזכור ולקחת איתנו לחיים. כל יום, זה ניסוח מקורב, כן, כתבתי את זה, כל יום התרגשתי מהבעיות של אותו יום. היום זה היה, אני מרחיב, כן, איך הגבישון לא התפוצץ בשמן, מתרגשת מזה. היום זאת בעיה של איך למצוא את החיידק, אני מתרגשת מזה. זאת אומרת, יש, שאלת אותי איך למצוא את הרעיון, איך לבחור את הרעיון. צריך את השילוב. צריך שיהיה מבט אל על, וצריך שיהיה התרגשות מהיום יום של מה שעושים היום. יש את אתה יודע, זה מזכיר לי משהו, אני לא יודע אם זה דומה או שונה קצת, אבל יש את האמירה, tomorrow is another day. זאת אומרת, אוקיי, היום, נגיד, הבוקר עשיתי איזושהי, אני אישית עשיתי סליקה באשראי, קטסטרופה, משהו באיזה אתר לא טוב, ביטלתי את הזה, אבל אני לא בטוח שיאשרו לי את הביטול, משהו די מוזר קרה לי הבוקר, עם האשראי, נו, ועכשיו, איך אתה גורם לזה שזה לא כל היום יעסיק אותך, או מחר, אוקיי, עכשיו אני אוכל את עצמי לגבי מה שקרה אתמול, לא, tomorrow is another day, זאת אומרת, תאפשר לך להתחיל מחדש, לא רק להיות עסוק בכישלון הזה או בזה, כי הדבר הזה יכול ללוות אותך, אנחנו מכירים מהסדרה ניסויים פלוס של פעם עם אל בנדי, שהוא כל פעם מדבר על הזמן שלו בתיכון, שהוא עשה את הטאצ'דאון הזה, או שהוא פספס את הטאצ'דאון הזה, וזה מלווה אותו בחלומות. די, בוא, תחיה את שאר החיים שלך, לא רק את המשחק פוטבול כשהיית בתיכון, והדבר הזה עכשיו, כל שאר החיים שלך זה פסיק אחרי הדבר הזה. נכון. תתחיל מחדש. בשביל להיות מסוגלים להתחיל מחדש, צריכה להיות מידה של מודעות עצמית. אתה צריך להיות מסוגל לא רק לחשוב, אלא גם לחשוב על איך אתה חושב וללמוד. ולכן אני מדבר על תהליך יצירתיות, בשביל שנוכל ללמוד. אוקיי, אבל בשביל שכל זה יוכל לקרות, צריך גם את הרצון בשביל לתת, איך מפתחים אותו חוץ מאשר סדנאות כושלות? לא חושב שהסדנאות הכושלות מפתחות את הרצון. הן אולי מפתחות כלים, ובאדם שאין לו רצון חסר לו בכלים. אולי זה באמת מקום לספר על אחד האנשים הכי מעוררי השראה שפגשתי בחיים. באדם שבאמת הייתה לי זכות מיוחדת להכיר אותו ולעבוד איתו. קוראים לו פרופסור אדם הלר. אדם הלר הוא אחד יהודי, אמריקאי, ישראלי לשעבר, הוא חי היום בטקסס.
הוא אחד הממציאים החשובים שחיים היום, יש לו למעלה מ-600 פטנטים, מספר דומה של מאמרים, לא יודע אם ראית פעם אנשים עם סוכרת שיש להם על היד מין מתקן כזה, שמודד להם בעצם את הגלוקוז בדם באופן רציף, בלי שיצטרכו לדקור את עצמם ודברים כאלה. כן, וגם עם חיבור לפלאפון, נכון? כן, זה יכול לשדר לפלאפון, הוא אחד מאבות המתקן, פרי סטייל של ליברה, זו חברה שהוא מכר ב-1.3 מיליארד דולר, זאת אומרת, זה מתקן, משהו שאנשים צריכים באמת, וששואלים אותו בהרצאות, ואני הייתי אצלו בפוסט-דוקטורט, כשהייתי בטקסס בפוסט-דוקטורט, עבדתי עם שני הגדולים של האלקטרוכימיה, אל בארד ואדם הלר, ואדם הלר באמת באדם מעורר השראה, וכששואלים אותו בהרצאות, איך התחילה הקריירה המדעית שלך, בעצם קצת מה שאתה שואל, מה יכול להניע אותך, מה יכול לגרום לך לעשות דברים גדולים, הוא עשה הרבה דברים גדולים חוץ מההמצאה הזאת, אז הוא אומר, הקריירה המדעית שלי התחילה בגיל 9 במפעל לבנים. מה זה מפעל לבנים הזה? מפעל לבנים בהונגריה, שממנה יצא רכבת קסטנר. לקראת סוף השואה, הנאצים יימח שמם הצליחו לאסוף ולרצוח את כמעט כל יהדות הונגריה ב3 חודשים, זה היה מאוד מאוד יעיל, והמספר מסוים של יהודים שניצל ברכבת קסטנר, אדם, אחותו וההורים שלו ניצלו ברכבת, והוא חי בשביל להצדיק את זה שהוא ניצל. הוא חי בשביל לעשות דברים חשובים. עכשיו, איך אני יודע את זה? זה לא מילים סתם, אני יודע את זה כי כשעבדתי אצלו, הוא נתן לי יום אחד איזה משימה, אמר דוד בוא נפתח איזשהו פחמן שאין כזה, עבדתי על המשימה הזאת והבאתי לו, הצלחתי, לפני הזמן שהוא חשב. הוא אמר יפה, מה אתה רוצה לעשות עכשיו? אמרתי לו, לא יודע, אתה הבוס, מה אתה רוצה לעשות עכשיו? הוא אמר תעשה מה שאתה רוצה, תחקור מה שבא לך. סבבה. הלכתי, באתי אליו עם רעיון, אמרתי אדם אפשר לפתח או לחקור כזה וכזה, ואז הוא חשב, אגב אדם באדם שיודע לחשוב בין 91 היום עד 110, אדם שיודע לחשוב, מתיישב בכיסא, חושב, ובסוף נותן לך תזה שלמה ומפורטת, הוא אמר לי לא נעשה את הרעיון שלך. אמרתי לו, למה? אף פעם לא עשה את זה, אף פעם. הוא אומר לי, כי זה לא מה שהאנושות צריכה. בסדר, כאילו, לא, בכל רגע אני עושה מה שהאנושות צריכה. אז הוא אומר לי, לא, דוד, אני ניצלתי ברכבת קסטנר, אנשים אחרים נרצחו, אני רק צריך לעשות, אני צריך להצדיק את זה שאני חי. עכשיו, אתה מסתכל על הקריירה שלו, אתה מסתכל מה הוא עשה בחיים, וזה מדהים. הוא עלה לארץ אחרי השואה, היה אחד מהעוזרים של ארנסט דוד ברגמן בהקמת רפאל, מכון דוד, ובהקמת המפעל טקסטיל בדימונה. הוא וסיים את זה, המציא סוללה, שעד היום תדירה מעצרת. עכשיו, פרופסור רגיל היה חולב את הפרה הזאת לנצח, המצאתי סוללה, עכשיו אני מומחה לסוללות. לא, הוא אמר, זה לא מה שאנושות צריכה עבר תחום. היה את משבר הנפט בגלל הערבים, בגלל שהחרם הנפט הערבי, הוא פיתח מתקן להמרת אנרגיית שמש לדלק, עד היום, ודיברתי על זה לאחרונה עם מומחה מייל, עד היום לא שברו את שיא היעילות של המתקן הזה. היה לי איתו בעיות אחרות של מחיר, אבל עזב את התחום הזה גם כן, נכנס לתחום של המדידת גלוקוז. כשאני הייתי אצלו בפוסט-דוקטורט, הוא היה בן 84 משהו כזה, הוא חי חצי, טקסס וקליפורניה, כל 3 שבועות, האדם בשנות ה-80 שלו טס הלוך ושוב טקסס, קליפורניה, בטקסס מפתח סוללה חדשה מבוססת גופרית, בקליפורניה יחד עם הבן שלו אפרים הלר מפתחים חברה לשחרור מבוקר של תרופה לחולי פרקינסון, הבן אדם לא נח, בגיל 83, כל 3 שבועות לטוס הלוך ושוב, וברוך השם ממש זכיתי, נשארנו חברים והמשכנו להתכתב, ובאיזשהו שלב שאלתי אותו, אמרתי לו, אדם תגיד, מה מניע אותך? באמת, מה נותן לך כוח? אתה יכול ברוך השם ילדים נכדים נינים, מה נותן לך כוח? אז הוא אמר, הוא כתב באמת מייל מצמרר, הוא כתב לי, חברי הילדות שלי נרצחו, דודה שלי ודוד שלי ובן דוד שלי נרצחו, שותף העסקים של אבי שאהב אותי כבנו, אני רק עושה מה שהם היו עושים, הם היו שורדים. אתה שואל מה יכול לגרום לבן אדם לרצון. בן אדם צריך להתחבר למטרה גדולה ואמיתית. בן אדם צריך להאמין שהוא יכול לשנות את העולם לטובה, ולפעול לטובת הדבר הזה. מזה ייגזרו אחר כך משימות קטנות, אבל זה האופק שאליו בעיניי ראוי ללכת. וואלה, באמת, אתה יודע, בוא נגיד, מי שיש לו, אומר ניטשה, מי שיש לו, למה ימצא כל איך שבעולם, לא כולנו אבל ניצלנו ברכבת קסטנר, זאת אומרת, צריך להכניס את התחושה הזאת של, אולי אבל כולנו חיים. לא, אבל הוא אומר אני צריך להצדיק את זה שאני חי, אתה חי? תצדיק, אני חי, אני צריך להצדיק, וזו שאלה אמיתית. לא, אבל אולי בית דין של מעלה, נגיד, אני מאוד חושב שהרעיון הזה, שהרעיון והאמונה בעולם הבא, ובזה שאנחנו נשפט על המעשים שלנו, וזה שאתה לא יודע אם היום אתה תמות, או עוד 50 שנה. לפני מיתתך. נכון, לא, אבל הרעיון הזה הוא רעיון, אני חושב, מרכזי וגדול וחשוב, והיום הרבה מאוד אנשים אומרים, אני דתי, אבל כאילו כל העניין הזה של משפט, של הדבר הגורלי הזה, של הרגע שהכל מתכנס אליו, לא, אפשר להיות גם בלי. אני חושב שאי אפשר בלי. כלומר, האימה הזאת מפני מה יגידו בפני בית דין של מעלה, זה דבר חשוב. אני זוכר גם כשלמדתי משפטים,
אז אתה יודע, אני קורא פסקי דין גאוניים של אהרון ברק, ואני אומר, וואו, באמת, אתה נתקל בגדולה מצד אחד, מצד שני אתה נתקל באיזה מין תחכום מיותר ואפילו תכסיסני שבא ואומר בוא נצדיק את זה שאני רוצה בסופו של דבר להיות זה שקובע גורלות ואני רוצה שכל הסמכות היא אצלי, ויום אחד לילה אחד כמו בחלום של אותו מנדלייב, אז אני חולם חלום, אני רואה את הפנים של משה רבנו ואני רואה את אהרון ברק עומד בפני בית דין של מעלה, שמשה רבנו הוא חלק מהבית דין של מעלה, והוא מסביר את כל הטיעונים המפולפלים שלו, ואתה רואה אותו כזה, הוא מנסה, הוא ממש מנסה כעורך דין להצדיק את עצמו, ואז משה רבנו, אז עושה לו ככה. גדול. כי הוא לא עונה לו, הוא לא זה, הוא כאילו אומר לו, רגע, אתה באמת מאמין לעצמך, באמת, זו הייתה הכוונה של החוקים של הכנסת, או שאתה רצית להגיע למטרות זרות, משלך וזה, ואז הוא שופט אותו אם זה אומר לו, צריך להיות על אמת, אנחנו עכשיו בעולם הבא, אני יכול לבחון כליות ולב, לא, אני השליח של זה, לא ראיתי את אלוהים בעיניים, שוב, אולי כן, אולי אני לא יודע, אולי אני נביא, אבל ראיתי את זה, והדבר הזה, אני חושב, זה רעיון שליווה אותי לאורך הרבה מאוד שנים, שיש דין, יש דיין, יש את היום הזה שבו כל אחד ישלם את המחיר על הדברים שהוא עשה פה, ושוב, אני חושב שאם אתה חי ככה, אז אתה... אני מסכים, ואפשר להסתכל על זה גם מההיבט החיובי של זה, מההיבט של טובה שעה אחת בתשובה ומעשים טובים בעולם הזה מכל חיי העולם הבא. שאתה יכול, כל עוד אתה חי, להצדיק את זה, לעשות דברים טובים באמת, בשביל העולם הזה והעולם הבא. אז לפודקאסט שלנו, לעל המשמעות, יש תמיד שני חלקים, יש את החלק ככה פתוח לציבור הרחב, שזה מה שעשינו עכשיו, ויש את החלק השני, חלק למנויים בלבד, שנקרא על המשמעות פלוס, אז אנחנו ממש מזמינים אתכם להצטרף אלינו, הקישור בתחתית הפרק. אני אשמח שבשלב הזה נעבור לעוד נושא שאתה מתעסק בו הרבה, וזה נושא האמת, ובעצם מניפולציות באמת, והמדע, אמת מדעית, וככה יש לך הרבה מה להגיד עליו בתור פרופסור, ראש מעבדה בטכניון. כן, בעצם השאלה של אמת זה השאלה הטבעית על מדע, נכון? מה המדע מחפש? המדע מחפש אמת. אחרת בשביל מה אנחנו פה? לא משמעות, כמו בפודקאסט שלך. בדיוק, הפודקאסט הוא המדע מחפש משמעות, אבל לכאורה המדע מחפש אמת. אז קודם כל אפשר לשאול את השאלה, האם המדע מחפש אמת? האם זה באמת קורה? היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ו60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.